חבר'ה, שלום, אני יוטיובר חדש עם אבא שלי. אני די קטן. אבל גדול הילד, גדול. כן, אני הולך לעלות סרטונים. אם אתם יודעים, אני לא יודע כמעט לעלות סרטונים, תכתבו לי בתגובות. אפילו לא עשיתי קורס. פשוט אח שלי עזר לי לעשות את זה. כן, אז נדבר על משהו. מה זה בעצם סרטון? סרטון יוטיוב זה פשוט כאילו, אתה עושה משהו ביוטיוב, אוקיי? וכל מיני דברים כאלה. אבל חבר'ה, אני אעלה את ההמשך של הסרטון מחר, אני לא יכול עכשיו, זאת בעיה. אני מקווה שבעוד שנהנתם, לראות רוב הסיכויים שלא נהנתם. אני אעשה סרטונים של מיינקראפט בעתיד, אז תעשו לייק, תגובה ותעשו סאב.